צהריים טובים לכל המתאמנות והמתאמנים היקרות והיקרים שלי. אני שירה אייל. מאוד מאוד שמחה שנפגשנו כאן שוב היום. הרוטינה השבועית שלנו של שיעורי הצהריים התקצרה קצת. אוקיי, מעכשיו אנחנו ניפגש רק בימים שני, שלישי ורביעי. אבל את הכלים יש לכם, את השיעורים גם בשני בבוקר וחמישי בערב שלי גם יש לכם. אוקיי? אז כך שאנחנו ממש במקום טוב, וחוץ מזה, אנחנו, ואתם בעיקר, בשאיפה לתרגול יומיומי של הדברים, אוקיי? תרגול והטמעה שהם פשוט חלק מהחיים וחלק מהשגרה. זה מה שאני מנסה כל הזמן להכניס לכם, לאכול לכם את הראש הזה, לחפור לכם, אבל זאת הכוונה וזו המטרה, אוקיי? אז אנחנו נתחיל היום, כרגיל, בישיבה על הכיסא. אוקיי, אז מי שזה לא עולה השיעור הראשון, תמצאו לכם איזשהו כיסא שנוח להתאמן עליו. אנחנו נחלוץ נעליים, נהיה יחף או עם גרביים. אני בצד מכינה לי תמיד את הבקבוק, אוקיי? פלאפונים לשים על שקט, מינוס התראות, אוקיי? כדי שנוכל באמת להתפקס פנימה לתוך עצמנו. ובואו נתחיל, נחמם את כפות הידיים. ונניח את שתי הידיים על הבטן התחתונה, אוקיי? ועכשיו בואו נעצום עיניים וננשום ככה נשימות עמוקות אל תוך כפות הידיים. אוקיי? האוויר נכנס דרך האף ויוצא לאט לאט דרך הפה. זה כל הזמן תנועה ריתמית של נשימה שחוזרת על עצמה. תמשיכו אתם, אני רק אנחה. כאשר העיניים עצומות, יש לנו יכולת עמוקה יותר להתפקס פנימה ולמצוא את הסנטר שלנו, לחבות את כל הרעשים החיצוניים. אוקיי? עכשיו תשימו לב שיש איזושהי מגמה של האטה. זאת אומרת, כל שאיפה ונשיפה לוקחות גם יותר זמן, אוקיי? ויש אולי קצת רווח או איזושהי פאוזה בין פאזה לפאזה. ממש קחו את הזמן רגע לעצור ולנשום. כמה פשוט וככה מורכב, לפעמים על גבול מאוד מאוד קשה לביצוע. אחד הדברים שהכי קשים לנו זה להיות בשקט עם עצמנו רגע. אוקיי? זה גלובלי. אוקיי? מורות לפילאטיס לא חפות מהעניין. זה כולנו בזה. ודווקא בגלל זה כל כך חשוב ש בכל זאת נתנסה בזה ונכניס את זה כחלק אינטגרלי מהיום יום. עכשיו אנחנו ככה נעצור את הנשימות לתוך הבטן, לא לעצור נשימה כמובן, אבל פשוט לשחרר את הידיים, להזדקף עוד יותר למעלה ולפקוח את העיניים. אוקיי? וממש להרגיש איך רוח חדשה מפעפעת בתוככם. אוקיי? הקודקוד צומח למעלה. אלא תקרא, ואגב, בשיא הזקיפות, הוד והדר, ונתחיל עם תנועה עדינה של הראש, מעגל מכתף ימין, ושתיים אל המרכז, אל כתף שמאל, ארבע, ולחזור, ושתיים, ושלוש, שוב, עוד פעם, וקדימה, ושתיים, שלוש, ארבע, ולחזור, שתיים, שלוש, ארבע, לעלות כתפיים, ושתיים, ישר עברנו היום לכתפיים. אוקיי, אבל מי שמרגיש או מרגישה שיש קצת עומס בצוואר, תמשיכו לעשות עוד תנועות, גם תעשו בבית. בכלל, כל מקום שמרגיש קצת עמוס או כאוב, תנועה באזור משפרת פלאים את התחושה, ומורידה ווליום של הרבה עומסים. אנחנו ניקח שאיפה כתפיים עולות, ונשיפה. יופי, ושאיפה. ולשחרר נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה להכניס אוויר, ונשיפה, ואני לוקחת יד אחת, מניחה אותה, ממש ככה תופסת את אזור השכמה, שריר הטרפז, אוקיי? ועוד קצת מעגלים של הכתף, שתיים, ושלוש, ארבע, ומחליפה צד שני, ארבע, ושלוש, ושתיים. ואחת, אוקיי, יד מונחת על יד, לצמוח למעלה, ומצד לצד רוטציות, עשר, ותשע, ושמונה, ושבע, ושש, חמש,
4, 3, 2, 1, ולמתוח את כל הגוף לצד ימין, האגן הנגדי, האגן שמאל שלכם, ישוב חזק חזק, פעמיים, לכפוף, ליישר, ולכפוף, ליישר, לעלות. יפה מאוד, לצד השני. למתוח, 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 ולכפוף, ליישר, ולכפוף, ליישר, alright, לעלות. שוב, מתיחה לצד הראשון, אגן דוחס מטה, שני מעגלים, ומעגל. אוקיי, ולעלות. צד שני, למתוח, למתוח, להתארך, ומעגל, ומעגל. אוקיי, עכשיו נמשיך עם התנועה ונרד עד למטה. לשחרר את הראש, הראש כמו משקולת, והוא מושך אחריו את הצוואר. אוקיי, גוף מאוד כבד, נינוח. אוקיי, ואנחנו ניקח את יד ימין, נניח על כף רגל שמאל, ונפתח את היד למעלה, יד שמאל, טוב, ולהחליף. תראו איזו מתיחה נעימה, איך ככה פתאום הגב מתעורר לחיים, ולהחליף, למתוח, יופי, ולרדת ולמתוח, אוקיי, ולמטה. אנחנו נניח עכשיו יד ועוד יד על הירך הקדמית, בסדר? לא על הברך, אלא על הירך עצמה. בכלל, אני אנסה תמיד להימנע ממצבים של הפעלת עומס יזום על הברך, אוקיי? אין צורך לדחוף את היד לפה אם אני יכולה. יש לי שריר, בשר, אוקיי? בירך אפשר להשתמש שם. יפה. עכשיו אנחנו נלך עם הישבנים אחורה, אוקיי? ממש עד הקצה של המשענת. הטיה של הגב קדימה, ידיים על הירכיים, ונתחיל צעדים קטנים עם התוכסים להתקדם קדימה. 3, טוב מאוד, ו4, ולחזור, ו2. ושלוש וארבע, טוב, קדימה, ושתיים, ושלוש וארבע, ולחזור. מצוין, תנועה קטנה, ממש מרגישים את האגן מתעורר לחיים. קחו עכשיו את הידיים קדימה, אם זה לא נוח על הגב, אז תחזירו חזרה לאיפה שהתחלנו. לחזור, ושתיים, ושלוש, ארבע. אוקיי, אני חוזרת לשבת במרכז הכיסא. שימו לב, אין לי משענת. מרגע שהתחלנו את השיעור, זהו, חסל סדר משענות, ואני מאוד מקווה שגם ביומיום שלכם חסל סדר משענות. הייתי רוצה להגיד שהשתלתי לכם שבב סודי, וכל פעם כשאתם, אני תמיד צוחקת כמובן, עם המתאמנות שלי, אני אומרת, יש לכם אפליקציה בטלפון, כל פעם כשאתן לא יושבות זקוף או נשענות יותר מדי, זה מצפצף אצלי בבית. אז תחשבו אתם גם ככה, כל הזמן יציבה זקופה, אין פטורים, סבבה? יופי, בואו נמשיך. אני לוקחת את הרגל הימנית, כאשר רגל שמאל מקובעת היטב, ומתחילה לצייר מעגלים בתוך מפרק הירך, שומרת על הזקיפות, אוקיי, ולצד השני, מעגל. ושתיים, ושלוש, ארבע, אורייט, לעגל את הגב, נשיפה, וליישר שאיפה, וגב עגול, נשיפה. יופי, וליישר שאיפה, מצוין, וגב עגול, להישאר בתוך המתיחה, להרפות את הכתפיים, 3, 2, 1, אוקיי, לעלות להזדקף, ורגל ישר 10, יופי ו9, עכשיו אני מסתכלת על הרגל, ומוודא שמה שעובד זה רק השוק, בסדר? זאת אומרת, הכל עובד, אבל ארבע ראשי עובד, אבל הכוונה היא שהירך לא בתזוזה, בעוד שהשוק מאוד בתזוזה. 2 ו-1, יופי, זה היה 10 חזרות, עכשיו פוינט פלקס, פלקס זה פוינט, וקצת מעגלים של כף הרגל, ואני ממש מסתכלת עליה, לוודא שהיא עובדת מלא, ומעגלים לצד שני. אוקיי, אני מניחה רגל על רגל, בסיכול, לפתוח לטרנאוט, ידיים מונחות, וגב עגול. שחרר את הראש, את הכתפיים. ננשום כאן 4, 3, 2, 1. אוקיי, לעלות. להניח רק את הרגל. קצת לחמם את הברך. בשינוי אקלים, דיברנו על זה. מי שרגיש במפרקים, מרגיש את זה עוד לפני שהעונה מתחלפת. אז החימום הוא כלי נהדר. וקדימה, מעגלים עם הרגל השנייה. ושתיים, יופי, ושלוש, טוב מאוד, 4, צעד שני זה 4,
3. מצוין. וגב עגול נשיפה. וליישר שאיפה. יופי, וגב עגול נשיפה. וליישר שאיפה, מצוין. עוד פעם אחת, גב עגול ולהישאר. 4, 3, 2, 1, להזדקף וקדימה, ליישר. 10, טוב. 9 ו-8, יופי, ו-7, גב זקוף, וזה 6. ו-5, 4, 3, 2, אני עוצרת כף רגל, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט 3, טוב מאוד, 4, קצת מעגלים של כף הרגל לצד אחד, ולצד השני, אוקיי, להעיר את הרגל לאט ובעדינות, אבל בביטחה ונחישות, להניח רגל על רגל, לפתוח לטרן אאוט, ידיים מונחות, אחת על כף הרגל השנייה על הברך, אני מעגלת את הגב, נותנת ממש למשקל של הגוף לייצר מתיחה עמוקה יותר. אוקיי, ולעלות, ולהניח את הרגל, קצת לחמם את הברך. יופי, ועכשיו עקבים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עוד 8, 7, 6, גב גבוה זקוף, מצוין, תפיפות תפיפות עם כפות רגליים. לשחרר היטב את כפות הידיים. אוקיי, והנה החלק הכיפי. יש לנו תפיחות. לעלות מבחוץ, לרדת מבפנים. לעלות מבחוץ, לרדת מבפנים. עוד פעם אחת. לעלות מבחוץ ולרדת מבפנים. טוב מאוד, צד שני. אני ממש מייצרת תפיחות. חבר'ה, זה לא סתם קוסמטיקה. אוקיי? ממש אני רוצה לייצר הזרמת דם טובה יותר. סירקולציה דם משופרת. אוקיי, ועכשיו אני יורדת אל הרגל, אחרי שעשיתי 3 חזרות לכל יד, גם הרגל, אני יורדת ועולה, ולא מזניחה, אף לא משטח אחד. אוקיי, יופי, צד שני. עוד 4, 3, 2, 1, אוקיי, שחרר, שחרר, שחרר את הידיים, קצת נעשה מעגלים לצד אחד, 2, 3, 4, ולצד שני, 4, 3, 2, 1, אוקיי, לשלב ולהפוך, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד מתיחה לידיים, ניקח את יד ימין, מרפק ימין, נמשוך אותו שמאלה, ונזדקף עוד יותר, תנו למתיחה, אוקיי, לייצר כוח לתנועה הזו של ההזדקפות, יופי, להוריד את היד קדימה למטה, אבל להישאר בזקיפות, מבט מעבר לכתף, אוקיי, ויד קדימה, פלקס, למשוך אלינו. טוב מאוד, צד שני, שאיפה. ונשיפה, למשוך היטב. עוד יותר גב זקוף. להחזיק 4, 3, 2, 1. יופי, יד יורדת, מבט מעבר לכתף. שתי כתפיים שכמות למטה. ממש תנסו לשמור על גב כמה שיותר זקוף. אוקיי, ויד קדימה, פלקס, למשוך אליכם. עוד אני מזדקפת, ולשחרר. אוקיי, אוקי דוקי. נתחיל עם נשימות שלנו. אז אני שוב מוודא שאני אכן יושבת במרכז הכיסא, אוקיי? ומנסה ככה לשמור את הגוף שקט בתוך המנח הזה. ואנחנו ניקח שאיפה דרך האף. ונשיפה דרך הפה, ידיים יורדות, טוב מאוד, שאיפה דרך האף, יופי, ונשיפה מהפה, מצוין, עוד פעם, עם שאיפה, ונשיפה, אחרון, להכניס אוויר, יופי, ולהוציא. עכשיו שימו לב, לפני שנעשה את הריברס, אני פותחת את הידיים לצדדים, קצת מתחת לגובה הכתף, מנסה למשוך את השכמות אחת אל השנייה, וסוגרת, כף מתמגנטת אל כף. שוב, לפתוח, כף יד מקבילה אל הרצפה, וכף סוגרת אל כף. אוקיי, ועכשיו נהפוך ונדחוף את האוויר מאיתנו והלאה, ונאסוף אותו בחזרה. עוד פעמיים, חבר'ה, אני עושה תנועה מאוד מאוד ארוכה, אני צריכה להתאמץ, אני מרגישה כבר, אוקיי, את הגוף מתחמם. ועוד פעם אחת, יופי, אוקיי, מעולה, יפה, לשחרר את הידיים. ועכשיו אנחנו עושים את הריברס, אז ידיים עולות שאיפה,
ונשיפה, טוב מאוד, להכניס אוויר, 2-3, תראו כמה תנופה חיובית יש לנו בתנועה כל כך לכאורה פשוטה, אוקיי? ולרדת, ושאיפה, 2-3-4, נשיפה, אוקיי, עכשיו הידיים קצת יותר נמוכות, ואני מציירת מעגלים קטנים וחדים, 2-3-4-5-6, טוב, 7, רוורס, וזה 8-7-6-5, מרגישים את הזרועות, מרגישים היטב, לעצור, למתוח עוד את הידיים ארוכות, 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 ולשחרר. וואו, אני לא יודעת מה איתכם, אני הרגשתי את כל הזרוע שלי בעבודה, ממש כאילו החזקתי משקולות כבדות בידיים. אוקיי? הסיבה היא שהיד בפני עצמה היא איבר כבד. אוקיי? יש שם עצמות גדולות, יש שם שריר, יש רקמת שומן, יש יגידים, יש רצועות, אוקיי? יש הרבה. אז כל המסה הזו, על הדם שזורם בתוכה, הם בהחלט משמעותיים, היא משמעותית, ולכן גם תנועה ללא משקולת תהיה מורגשת. מעגלים לצד השני ושתיים. אוקיי, אז פלג גוף עליון אפשר להגיד די שעשינו צ'ק היום, אוקיי? יופי. ועכשיו אנחנו נתקדם קצת קדימה עם הישבן, ונעשה את הסקווטים שלנו, אוקיי? הסקווטים זה לעלות ולרדת, תנועה פונקציונלית, תנועה בסיסית, תנועה שכולנו עושים כל יום כשאנחנו באות ובאים להתיישב באוטו, על כיסא, בשירותים, אוקיי? על הכיסא באימון. אני עולה ויורדת דרך סקווט, ואנחנו נתרגל את זה עכשיו באופן נקי. אז בטן אסופה, שאיפה דרך האף, ונשיפה דרך הפה. אני עולה, מכווצת ישבנים, ושלוש, טוב מאוד, ארבע, ויורדת, משקל אחורה, שתיים, לגשש אחר הכיסא, התיישבתי, מעולה, טוב, ולעלות. לשים לב שממש הברכיים נשמרות כל הזמן מקבילות. טוב מאוד, ושתיים, למצוא את הכיסא, להתיישב. טוב מאוד, ארבע, ולעלות. ושתיים, לכווץ, ושלוש. אני ממש עולה ויורדת בצורה חלקה הרמונית, כאילו שלא מדובר ברצף תנועות שנדבקות אחת על השנייה, אלא מדובר בתנועה אחת שלא נגמרת, אוקיי? הנה, רק סיימתי לעלות ואני כבר יורדת בחזרה, מגששת אחר הכיסא, מתיישבת באלגנטיות עוד פעמיים. גו, לעלות. כבר מתחילים להרגיש את אזור הירך, אוקיי? בעבודה נכנס לפעולה, זה מצוין. יורדת, מוצאת כיסא, מתיישבת בביטחה ברכות פעם אחרונה. יש, חבר'ה. לעלות, ושלוש, נכון שכבר לימדתם אנשים אחרים איך לעשות סקווט, ולרדת לתוך הסקווט, שוב אני מזכירה, המשקל אחורה על העקבים, הבטן מתהדקת לה לתוך הגב התחתון, כתפיים שחמות למטה ואחורה, שתי ידיים ארוכות, וקדימה לחיצות 10, 9, 8, טוב, 7, יופי, וזה 6, 5, 4, 3, 2, 1, אחת, ולמגנט הגודלים, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולעלות. אוקיי, לשחרר את כל הגוף. אוקיי, יופי, לנער את הידיים, לשחרר את הרגליים, ולנער רגל רגל, מצוין. זמן לשתות שלוק של מים, אוקיי? ואז נמשיך עלינו, נתקדם. אוקיי? אוקיי, שימו לב. עכשיו אני לוקחת את הכיסא ומסובבת אותו על תקן בר. אוקיי, כבר התחלנו לתרגל תרגילים כמו בעמידה ליד הבר של בלט. אוקיי? מבחינת המנח של היד זה אותו הדבר. אני שומרת מרפק קרוב אליי, מניחה את כף היד, אמורה לפגוש את הכיסא. עכשיו תראו, אם יש לכם כיסא מאוד נמוך או מאוד גבוה, אז הייתי מוצאת מקום אחר, כי אני לא רוצה לעוות את זווית הנכונה של הכתף. הכתף צריכה להיות ניטרלית. יד שנייה על המותן, אני צומחת למעלה, אוקיי? עולה על רלווה ויורדת. זו התחלה. אוקיי? לעלות, לכווץ, לגייס ישבנים, ולרדת כאילו העקבים נוחתים לתוך צמר גפן מאוד רך. ולרדת, גב גבוה. ועולה, 2-3-4. טוב מאוד, עוד פעמיים, עולה. יופי, ויורדת,
ופעם אחרונה, אני עולה ומחזיקה למעלה. אוקיי, עכשיו אני בודקת רגע מה מצב שיווי המשקל שלי היום. מנסה לנתק לרגע את היד, אם זה לא עובד, להחזיר. אל תתאמצו חבר'ה ואל תתאמתו עם מצב שלא נוח לכם ולא טבעי. אבל אם זה כן אפשרי, אני מחזיקה 4, 3, 2, 1, מניחה יד ומניחה את העקבים. יופי, לשחרר רגל רגל. מצוין. אז זה היה הרלווה שלנו, אוקיי? אני ממשיכה עם שיעור הבלט. פליה. עכשיו, איפה אני עושה את הפליה? אני פותחת קצת turn out ופותחת לפיסוק קל. בעצם מבחינת היחסיות שלי לעומת הכיסא, נשארתי באותו מקום, אני מוודא את זה על ידי הכפיפה של המרפק והנחה על המשענת. יד על המותן וקדימה, פליה, ולגייס ישבנים. עכשיו שוב, אם אני מרגישה מספיק בטוחה, אני יכולה כל פעם לנתק את היד, יפה. וארבע, מצוין, וחמש, המטרה היא למצוא את הבלנס בתוכנו, שש, לכווץ, טוב מאוד, ושבע, אחרון, שמונה, ולעלות, לצמצם מחדש את הרווח, לנהל רגל רגל, אוקיי? תרגיל אחרון בצד הזה, רון דה ז'אם, אוקיי? סיבוב של הרגל, אנחנו נעשה את זה באוויר, אוקיי? אם אני להיות ממש נאמנה לרוח הבלט, זה נקרא רון דה ז'אם און לר, אוקיי? וזה נראה כך, בואו תעשו יחד איתי. גב גבוה, בטן אסופה, יד על המותן, אוקיי? טורנדו קדימה, זה אומר שאני מיישרת את הרגל, מותחת את קצות האצבעות, מיישרת אותה באוויר, ועכשיו מציירת מעגל עד לאחור, אוקיי? וחוזרת חזרה. עכשיו תראו, אצל חלקכם בטוח זה קרה. אני יודעת כי זה קרה גם אצלי עכשיו בקטנה. אז אני מחזירה כתף למקום, משנה את מנח הגוף בהתאם למיקום של הרגל. כאשר הרגל קדימה אני זקופה, כאשר הרגל הצידה אני זקופה. אבל כשהרגל בערבסק אני בהטייה קדימה, אחרת אין לרגל מקום. אוקיי? ופעם אחרונה, חבר'ה, מה המצב? אוקיי? כשאמרתם שתעשו שיעור מתיחות היום, לא בניתם על שיעור בלט, נכון? אז הנה, פעם במותר גם בלט. בואו נניח את הרגל ונשחרר עקב עקב. יופי. 4, 5, 6, 7, 8. מצוין. שחררו את הידיים. אנחנו ישר בצעדים כלילים, נעבור לצד שני. אני פשוט מסובבת את הכיסא. אני לא יודעת איזה סוג כיסא יש לכם, אז תסובבו או את הכיסא או את עצמכם ביחס לכיסא. אני מתחילה. יד ממוקמת היטב, בטן אסופה, יד על המותן וקדימה, עולה. And down, and up, and down. ולעלות, שתיים ולרדת, יופי לעלות. בדיוק, עוד פעמיים, יופי. ואחרון, אוקיי, להישאר כאן גבוה גבוה. יפה, בטן אסופה. ואני מנסה לנתק את היד. הופי, אני בצד הזה מרגישה קצת פחות יציבה. את הצד הפחות חזק שלי, אז לוקח לי רגע, אבל הופ, הצמדתי עקבים, קיבצתי ישבן והצלחתי. תמיד נדרשת איזושהי הערכות קטנה לפני שננתק את היד. אז הגיוס של הישבן, האיסוף של הבטן, מאוד מאוד עוזר להניח חזרה את היד, להניח את העקבים. לפתוח turn out ופיסוק קל, אוקיי? והתחלנו את הפליה. עכשיו, אם זה היה ממש שיעור בלט אמיתי, הייתי עושה גם תנועה עם היד, אתם יודעים מה? יאללה, תעשו יחד איתי. נדמיין שאנחנו בשיעור בלט, וגם אם יוצא לכם משהו אחר לגמרי ממה שאני מדגימה, קחו בחשבון שלוקח הרבה הרבה שנים להתמקצע בבלט, אז בשביל שיעור ראשון זה ממש אחלה. אוקיי? יופי. מצוין. ועכשיו, אחרון, יד על המותן שוב, נשאר בתוך הפליה. בטן אסופה, זנב מגולגל קדימה, 3, 2, 1, לעלות ולצמצם את הרווח, לנהל רגל רגל, יופי. עכשיו זה נכון שאני לוקחת את התרגילים מעולם הבלט, כי משם אני מגיעה, זה קור מחצבתי. אבל כל התרגילים האלה, אם נוציא אותם מהטייטל של שיעור בלט, אלו תרגילים של עיצוב, חיטוב, פילאטיס, יוגה, תמצאו אותם בהמון מתודות של אימון, כי זה הכל אותו עולם, אוקיי? אז גם מי שבלט מלחיץ אותו, אל דאגה. באותה מידה אפשר לקרוא לזה קרוספיט, וזה גם יעבור. אוקיי, אולי קרוספיט לא, אבל דברים אחרים כן.
אוקיי, אני ממשיכה אל ארון דז'ה מונלר. תונדו קדימה, ליישר את הרגל ארוכה, באוויר וקדימה מציירת. מעגל ושלוש, ארבע, יפה ולחזור. עכשיו אני מזכירה לכם שכל הזמן אני מתעדכנת מבחינת היציבה שלי, אוקיי? מתעדכנת, מתעדכנת, מתעדכנת בהתאם למצב של הרגל. אוקיי, ושתיים, שלוש, ארבע, ועוד פעמיים, עוד יותר רוצה להיות זקופה. ארבע ולחזור. עוד גב גבוה, שלוש. ופעם אחרונה, רגל ישרה. אם קשה לנו הפוינט, עשו פלקס, תמיד שמורה לכם הזכות, במיוחד למי שיש נטייה להתאפסויות באזור השוק. וארבע, אוקיי. לא יודעת מה איתכם, אני הרגשתי את הרגל התומכת בעיקר, אוקיי? הרגל התומכת עובדת קשה, אפילו לפעמים יותר מהרגל העומדת. אנחנו נסתובב עם הפנים אל הכיסא, רגל אחת לאחור, שתי כתפיים שכמות למטה, בטן אסופה, שלוש, שתיים, אחת, יופי, ואני מחליפה, רגל שנייה. מצוין, למתוח, כתפיים שכמות למטה, לנשום, ארבע, שלוש, שתיים, אחת ולחזור, ועכשיו נחזור לשבת על הכיסא. אנחנו ממש בדיוק בזמן לפני סיום השיעור שלנו היום. אני מזכירה, בסוף כל שיעור את הרוטינה התנועתית, מולטי ויטמין קטן תנועתי, אוקיי? שאפשר לקחת איתנו לכל, באשר נלך, אוקיי? אז יש לנו ישיבה ממושכת על כיסא יום אחד, נכניס את זה שם. ראינו בינג' בנטפליקס, קצת משהו בגב מרגיש תפוס, נכניס את זה שם, אוקיי? בכל מקום, זה כמו לחם וחמה שזה תמיד טעים, אז זה תמיד טוב. או כמו סמלה שחורה קטנה שזה טוב לאירועים, כנל, בסדר? אז הקפסולה התנועתית הקטנה שלנו, אוקיי? בטן אסופה, גב גבוה, ונתחיל עם הראש. חצי מעגל ארבע, שלוש, שתיים, אחת, וצד שני, ארבע, ושלוש, ושתיים. עלינו למעלה, כתפיים לאחור, גב גבוה, שתיים. שלוש, מצוין, ארבע, יד על יד, נשיפה, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, ולמתוח, מתיחה פשוטה, ולא להזניח את האגן הנגדי שצריך להישאר ישוב. מצוין, לקחת רגל, שני מעגלים, ושתיים, טוב, ומעגל, מצוין, ואני מעגלת את הגב, נשיפה, ושאיפה, טוב מאוד, וגב עגול, מצוין, ליישר כופף, ארבע, עוד להזדקף, שלוש, תמיד חבר'ה אפשרות, תמיד, אוקיי? קחו את זה כאקסיומה, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, מעגל, אוקיי? ומעגל, ואני מניחה את הרגל, מצוין, ומעגל, רגל שנייה, אוקיי? קיצצנו גם את מספר החזרות, גם את מספר התנועות, כדי שזה יהיה קומפקטי, אוקיי? וליישר, טוב, גב עגול לרכך, מצוין, ארבע, יופי, שלוש, שתיים, אחת, פלקס, פוינט, פלקס, פוינט, מעגל, ומעגל לצד השני, ולהניח את הרגל, תפיפות, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, על היד, עולה מבחוץ, יורד מבפנים, עולה מבחוץ, ויורד מבפנים, והרגל, יופי, והרגל שמאל, אוקיי, סקווט שמביא אותנו הישר לעמידה, ולהתיישב חזרה, לגשש אחר הכיסא. מצוין, התיישבתי רך, שאיפה. ונשיפה, אורייט. ולחבר ידיים, לפתוח בית חזה ולב. ונביא את שתי הידיים אל הבטן התחתונה, עיניים עצומות, שאיפה אל כפות ידיים. נשיפה, כמו שעשינו בתחילת שיעור, שאיפה דרך האף. נשיפה, אוקיי, לפקוח עיניים, לשחרר את הידיים. תראו איזו תחושה טובה יש לכם בגוף עכשיו. ואני מעיזה להגיד את זה בלי שאני רואה אתכם או מכירה את חלקכם, אני בטוחה שחלק אני כן מכירה מהשיעורים. לי יש תחושה טובה בגוף עכשיו. אז אם עשיתם איתי את השיעור, אך הגיוני שגם לכם, אוקיי, תחושה של חיות, של זרימה, של דם שזורם כמו שצריך. תזכרו, המים בנהר שעומדים,
נהיים מאופשים, אוקיי? עם זבובים ולא מריחים טוב. מים שזורמים הם מים נקיים וצלולים וראויים לשתייה. אותו דבר בגוף שלנו. הדם, האנרגיה צריכים לזרום בחופשיות, בסירקולציה טובה. אורח חיים יושבני, תקיעות, סטגנציה, לא מיטיבים עמנו. אז כל הזדמנות שיש לנוע, תפוס אותה בשתי ידיים. לקינוח שאיפה עמוקה, לשלב אצבעות, להפוך כפות ידיים, להתארך למעלה, להימתח מצד לצד. אורייט. כתפיים שחמות להחליק, ידיים נפתחות, וחיבוק אלינו, כי זה הכי חשוב בעולם. תודה רבה רבה, חברות וחברים. אני מאוד אוהבת אתכם, ומאוד מעריכה את זה שאתם מצטרפים אליי. ניפגש מחר, ב-14:00, שהמשך יום מעולה. יאללה, ביי.